בית הספר בן צבי לאומנויות ברמלה זכה השנה בפרס המזכירות הפדגוגית של הסתדרות המורים בנושא הטמעת השעות הפרטניות של רפורמת אופק חדש. אני לקחתי את השעות הפרטניות כמשאב שאני רוצה להגיע לכל תלמיד, כי המוטו של בית הספר לכל אחד מגיע וכל אחד יכול. במשך 5 שנים שאנחנו באופק חדש, בית הספר נמצא במהלך של שיפור תמידי בתחום השעות הפרטניות. ממצב של ממוצע ציונים ואקלים בית ספרי מתחת לממוצע, טיפסו הישגי בית הספר לרמה גבוהה במיוחד. כיום הם עומדים מעל הממוצע הארצי מבחינת הישגי לימודים ואקלים בית ספרי, וגם רמת האלימות ירדה בצורה ניכרת. התופעה שהיום אנחנו לומדים אותה היא הרגש. כל אחד שם לו במסורה את כמות החומר כמו שכתובה לכם. אנחנו לומדים על תופעות טבע, על כל הדברים שיש בסביבה. ועוד כמה דברים מעניינים שקרו, אנחנו... אבל אתה לא עייף בסוף היום? לא בא לך כבר לחזור הביתה? אם זה מדעים, אז לא. כאן השעה מנוצלת 45 דקות. ואפילו קצת יותר, כי עדיין נשארים, חדוות הלמידה יש, ממש, הילדים מרגישים כמו שיעור פרטי. השעות הפרטניות של אופק חדש ודרך המימוש המיוחדת שלהן בבית הספר, זהו סוד ההצלחה של צוות הניהול וההוראה כאן. אנחנו עובדים על פי תוכנית עבודה מסודרת, אנחנו עוצרים בתחנות באמצע כדי לבדוק האם המשאב שנתנו לאותו ילד מתאים לו, האם תוכנית הלימודים היא טובה. וכשיש איזשהו רציונל מאחורי הבדיקה, המשוב, ההערכה, והמורים מבינים מה המטרה של זה, יש שיתוף פעולה מהצוות. וברגע שיש שיתוף פעולה, אז השמיים הם הגבול. חברים מאוד אוהבים אותך. כיום כל תלמיד בבית הספר זוכה לקבל שעות פרטניות בקבוצה של עד 5 תלמידים, בתחום לימודי כלשהו ובתחום הרגשי. רגש עמוק מאוד של עצב שהוא רוצה לשתף אותנו כאן בקבוצה. השעות האלה מקנות המון למחנך והן פותרות חלון של הזדמנויות להכיר את הילדים בפן יותר קרוב. השיחות האלו עוזרות לי גם להעצים את עצמי ולהצליח ולהאמין ביכולות שלי. זה הופך את המורים למקצועיים, למיומנים, למומחים בתחום שלהם, כי המוטיבציה והיצירתיות עולה. כך נראית למשל שעה פרטנית לחיזוק במתמטיקה. התלמידים מתנסים בחישוב וגם בצרכנות נבונה. 16.5, תבדקי. לעלות, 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 להרים שתי ידיים. בשיעור חינוך גופני לומדים גם על תזונה ואורח חיים בריא. אנחנו מעניקים פה הרבה מאוד לתחום הרגשי, ייעוץ להורים, הדרכת הורים. ההורים מחוברים אלינו כי הם רואים שהילדים מקבלים מענה. למעשה נותנים אליהם המון משאבים והמון עזרה ללא תשלום בעצם. למרות האזור הלא קל מבחינה סוציו-אקונומית בו ממוקם בית הספר, הדור הבא של התלמידים כך מאמינים כאן יגיע רחוק הרבה יותר. גם בגלל שהמורים שלהם פשוט אוהבים את מה שהם עושים. אני אוהבת, אני נהנית, אני מקבלת סיפוק מילדים שאני רואה שהתקדמות, שעיניים הבורקות, אני באה, מה שנקרא, עם הנשמה. אמנם נכון שהתווספו עוד שעות ויש יותר שעות שצריך להישאר בבית הספר, אבל את מגיעה לכל ילד וילד. את נותנת, העבודה שלי, אני מרגישה שהיא עבודת קודש.